רוצים לדעת איך להישמר מהשטן? אני הולך לספר לכם עכשיו משהו מהפרשה הזו, פרשת שמיני, שאנחנו יכולים לקחת וללמוד אותו לחיים שלנו. תשמרו את הסרטון הזה, תשתפו אותו, זה חשוב. המציאות שבורא עולם ברא לנו מכילה טוב ורע. יש אפשרויות שונות, אנחנו הם אלה שבוחרים מבין האפשרויות השונות ומחליטים מה לעשות. השטן הוא משהו, הוא גורם כזה שלילי שקיים במציאות, והתפקיד שלו, יש לו תפקיד אחד, יש לו מטרה אחת, שהיא לקלקל. שטן הוא שם של כוח שלילי שקיים כדי לקטרג ברגע שאדם עושה משהו רע. אם זה פגע במישהו, אמר משהו, עשה משהו רע למישהו, או בכלל הוא עשה משהו מאוד גרוע כנגד רצונו של הבורא, אז נוצר רושם, נוצר משהו כזה בעולם שנשמר לו למתישהו אחר כך, ואז אותו כוח, אותו שטן משתמש במשהו הזה ויכול לקלקל, יכול לפגוע. לא סתם פרשת שמיני נקראת שמיני. יש את המציאות, קחו קובייה, יש לה 6 דפנות, נכון? ימינה, שמאלה, למעלה, למטה זה, ויש את הבפנים. 6 דפנות, אבל הבפנים זה 7, זה כבר בתוכו, זה הבפנים של העולם. אבל יש גם את ה8, את ה8 לא רואים, ה8 זה מעבר, זה העולם הנסתר, מה שלא רואים אותו בתוך המציאות. ביום השמיני, הדבר הראשון שקורה לפני שחונכים את המשכן, המקום הקדוש הזה ביותר, מפגש של שמיים וארץ, אהרון מצווה לקחת עגל ולהקריב אותו לקורבן שנקרא חטאת. חטאת זה קורבן שמקריבים כשעושים איזה משהו רע או שלילי ורוצים לכפר, אז הקורבן מכפר. אהרון היה מעורב בחטא העגל יחד עם בני ישראל, אז משה אומר לו, קח לך, לטובתך, עגל והקרב אותו. זה יהיה כפרה. והמדרש מסביר שכדי שהשטן לא יקטרג, כך כתוב במדרש. ואחר כך, מה כתוב? אל בני ישראל תדבר לאמור, קחו שעיר עזים לחטאת. והמדרש מסביר, שעיר עזים, כי השטן נמשל לשעיר, כדי שלא יקטרג עליהם בגלל הגדי העזים שהאחים של יוסף טבלו את הכותונת בדם הם שחטו גדי עזים והלכו לאבא יעקב, וככה כאילו יצאו מהסיפור של מה שעשו ליוסף. העולם מתנהל במידה כנגד מידה. כל דבר שאנחנו עושים במציאות יוצר משהו. אם עשינו משהו טוב, נוצר משהו טוב, עשינו משהו רע, אז נוצר רע. אם כבר עשינו משהו רע ופגענו ועשינו, אז לפחות שנגיד, נבקש סליחה, נעשה תפילה שהיא במקום הקורבנות של פעם, נגיד מילה טובה, נעשה מעשה טוב, ואז הטוב הזה יישמר לנו, ייזכר לנו כנגד אותו רע, שאם מישהו ירצה אי פעם לבוא ולהשתמש בזה, יהיה לו, זה לא יעבוד. אז שיהיו טובים אחד לשני וטובים בכלל, ועם ישראל חי.